ואבוי. אתה לא בסדר, שיש לך תיכון. הכל נוגע בהכל. נעים לי מאוד. גדי יעזור פה במוסך. יופי, מה הוא יעשה פה? מה הוא יעשה פה? תענה לך חשבונות ויחסי ציבור. צריך מסאז' בכף הרגל. מה זה? אמא עושה לי כל ערב. אמא, יש רק אחת. איי, אתה עושה חזק. יש לך חבר? כן. יש לו טעם טוב לחבר שלך. יש המון דגים בים. אני לא אוהב דגים. אתה מתרחץ לבד? לא. שלום. איך קוראים לך? לא נותנים לי את האוכל כמו שאני רגיל. מה יש לך במוסך? יש לי אותך. גדי. אני רואה שהתחלת להתאהב, לא? התחלתי להתרגל לכל השטויות. היית תוכל אותה, אבא? תוכל? איפה שמעת את זה? מגדע. סוד כמוס לפרה ולסוס. מה? מה? אבא, תן לי נוג. השתגעת?